אספת שירים שמתחברים לכדי יצירה אחת שלמה. זמר, הרכב, להקה. אלבום מלא. רצועת שידור של אלבום ישראלי משובח. אלבום מלא. למאזיני רדיו חוף אלעד, כאן אליעד מלכי, זמר הפופ וכוכב הרשת, ואני מזמין אתכם להאזין לאלבום הבכורה שלי, פרובוקציה, בתוכנית אלבום מלא. שש קוביות, הולך על החוף, מסובב כל מבט ומקשט את הנוף, שופר מוסכמות בין האצבעות, החול החם נשאב לשקט, מסתכל על הים חסר דאגות,